ביקורת לקוח סמוי, ציון 5/10. עדות אישית. מדובר במקסים הובלות, שבעבר היה מוביל סביר, והשתמשנו בשירותיו במעבר מעין שריד לפתח תקווה. אבל היום הובלה של מספר רחובות התפוצצה לנו בפנים ממחיר של 1,500 שקל ועד הגיע ל-2,500 שקל, שהוא גם רצה אפילו 3,000 שקל. ומה הנימוקים? ראשית, הוא לא היה מוכן להגיע בלילה אתמול לראות את כל הדברים שיש להוביל, לראות אותם בעין ולתת את הצעת המחיר. במקום זאת הוא רצה רשימה, אבל הרשימה לא הייתה מלאה. אי אפשר לזכור, אבל כשרואים את הדברים זה משהו אחר. שנית, הוא לא רצה להביא קרטונים. אז איך אפשר להתכונן להובלה בלי קרטונים? אל תדאגו, אני אעשה את זה. אחר כך הוא לא הגיע עם נייר ניילון נצמד בשביל לעטוף את כל הדברים כמו רהיטים שלא התלכלכו במשאית, בהובלה. השיטה שלו הייתה כזאת, הוא הגיע, ראה את כל הדברים, התחיל להוריד אותם, וכמו במערכון של הגשש, פתאום הוא אמר, טוב, אתם צריכים לשלם 3,000 שקל. למה? בגלל שאתם עשיתם תוספות ושינויים. מה השינוי? שרצינו לא את הארון שנמצא בחדר שכולו היה בעברה, אלא ארון אחר שהוא בחדר אחר ושצריך לפרק אותו. רבותיי, ציון ביקורת לקוח סמוי, 5/5. בבקשה לא להזמין אותו ותפרסמו הלאה ואל תיפלו בפח. הבן אדם אומר, יש לי הרבה לקוחות, אני לא צריך אנשים כמוכם. השתן עלה לו לראש, אבל עכשיו בעקבות הסרטון שהופץ ל-30,000 איש, הוא יראה שהרבה לקוחות היו לו בעבר.